ועכשיו שלום למפצח הבולשיטים שלנו, ירון בורבינסקי. שלום וערב טוב גם לכם, מה שלומכם? באמת, זה, כן. ולכן השניצלים הנקניקיות, אבקות הכביסה, הגיע תורם של... מים. מים מנהל. יפה מאוד. אני רוצה לספר לכם שבזמן האחרון הוגשו 2 תביעות ייצוגיות לבית המשפט המחוזי בתל אביב נגד חברות מי עדן ונביעות בטענה שהמים של החברות אינם מינרלים כהגדרתם בחוק. תביעה על סך של יותר מיליארד שקלים. נכון מאוד. שאנחנו הציבור נקבל בחזרה אם התביעה תצליח. בעזרת השם. למה? מה קרה במים מינרלים? יש הרבה אמיתות לגבי מים מינרליים ומי ברז, היום אנחנו עומדים לפצח את האמיתות האלה, לפצח כמה בולשיטים. אוקיי, אז אנחנו... מקשיב. דבר ראשון, האם אתם יודעים למה למים מינרליים קוראים מינרלים? משום שיש בהם מינרלים. יפה שם את עם זה, נכון, משום שיש בהם מינרלים, ועכשיו אני הולך להכות אתכם... מינרלים ובמינרלים. בדיוק. כן, יפה, שימו לב, הרשו לי לבשר לכם כי דוח שיפורסם בקרוב על ידי אמון הציבור, דוח שנבדק ואושר על ידי דוקטור צבי קרן, שהוא אחראי על התחום במכון התקנים הישראלי, מגלה שבמי המעיינות בישראל יש פחות מינרלים ממי הברז. פחות מינרלים. זאת אומרת, מי הברז הם מים יותר מינרלים מהמים המינרלים. יש בהם מינרלים, ממש ככה. זה, אפשר להוריד גבות, אני יודע זה מפתיע, נכון? בפעם הבאה שאתם באים למסעדה, אל תתביישו לבקש מהמלצר, גם אתם, אל תתביישו, אנא הבא לי מים מינרלים מהברז. כי זה אותו דבר. כי גם בזה יש מינרלים. כן, אני מזהה את המינרלים. בולשיט שני שאנחנו נפצח פה היום, בניגוד למי הברז, שנמצאים בפיקוח מתמיד, זאת אומרת, אם יש איזושהי בעיה מי הברז, הם מודיעים לנו ברדיו, באמצעי התקשורת, לא לשתות פה, לא לשתות שם. מים מינרלים, אנחנו לא יכולים לדעת האם היה איזשהו זיהום במאגר או במעיין ממנו נשאבו המים. אלא רק בדיעבד, ואז צריך לעצור. רק בדיעבד, כמו שהיה לפני כמה חודשים, שהורידו מהמדפים וכל זה. וסיבה שנייה שמים מינרלים ככה לפעמים חשודים, הם בתוך בקבוקי פלסטיק. אוקיי? הרבה זמן. הרבה זמן, בשמש, בחום, במשאיות, בתחנות דלק, נכון. וככה החום גורם לפלסטיק לשחרר, לפרק כל מיני גרר לתוך המים. שזה עושה אותם קצת חשודים. זאת אומרת, אנחנו, לגבי מים מינרלים, אנחנו יכולים לקוות שהם בסדר, אנחנו יכולים להניח שהם בסדר, אבל אנחנו לא יכולים להיות בטוחים. לפחות לא יותר בטוחים מאשר לגבי מי ברז, באופן ברור. נכון, אבל אנחנו לא קובעים מה יותר טוב ומה פחות טוב, אנחנו רוצים לבחון את מבחן הטעם. יפה. האם יש הבדל? ובשביל זה אני פה, מה שנקרא. שימו לב, כדי לבדוק, אנשים חושבים שמים מינרלים יותר טעימים, שיודעים להבדיל. כדי לבדוק את הדבר הזה, אנחנו היום עומדים לקיים את השעשועון המטורף בפעם הראשונה בטלוויזיה העולמית. העולמית. ברז או לא ברז? יופי, ערב טוב, קהל נכבד. בוא גיא, בוא איתי, וברוכים הבאים לשעשועון. אני נערת הברז. נערת הברז שלי, גיא. ברוכים הבאים לשעשועון האדיר. Welcome to the... Welcome to the first... כן, יפה. מי שהבין את זה, עכשיו להישאר איתי. שימו לב. ליד המושבים שלכם, יש... יפה. under your seat יש בקבוקי מים. בקבוקי מים. You have bottles water? יפה, עוד אל תשתו, חכו לא לשתות. אנחנו נבקש מכם לשתות. בכל בקבוק כזה, כל בקבוק כזה, אנחנו מילאנו. שים לב, מילאנו במים מינרלים, או מי ברז. או תמי 4, או תמי 5, או תמי פלו. יש איזשהו סוג של מים... מה שנקרא מים מטוהרים. אוקיי? עכשיו, על כל בקבוק יש מדבקה עם אות ומספר, יש לנו רשימה, ככה אנחנו תייגנו ואנחנו יודעים אילו מים יש בכל בקבוק. אוקיי? בואו נראה קצת. בואו נראה אם אנשים חושבים, בטח בטוחים, שהם יכולים לטעות. You ask the question, אני עושה את זה בינלאומי פשוט. כן, כן. I ask ואתה תענה. כן. ערב טוב לך. ערב טוב. את חושבת שאת להבדיל בין מי ברז ובין... כן? אוקיי, אז כרמית פה דווקא יש לה ביטחון בעניין הזה. שלום, מה שמך? שלומית שותה מים מינרלים? כן. את שותה גם בנהיגה? לא נוהג. אוקיי, אליך, תהיו, ירון. Thanks, Guy. ערב טוב. את שותה מים? מהברז. מהברז. את שותה בתפקיד? לא, תמיד. אוקיי. שלום, מה שמך? אורלי. מאיפה את בארץ? אני פה. נשואה? טיפה. אוקיי, שותה מים מינרלים? המון. או מה תפסיקי, או לא. אנחנו נתחיל. כן, אנחנו נתחיל. בוא נער הברז שלי, נער המים שלי. אוקיי, אז אנשים חושבים, חלק חושבים שהם יכולים לזהות, חלק לא. שימו לב, ליד כל מושב שלכם, עוד אל תשתו, ישנה מעטפה. אתם תראו גם 3 פתקים, אוקיי? אחרי שתשתו את המים ועוד אל תשתו, אנחנו נאמר לכם להכניס למעטפה פתק אדום, אם אתם חושבים ששתיתם מים מינרליים, פתק צהוב, אם אתם חושבים ששתיתם מי ברז, ופתק לבן, אם אתם חושבים ששתיתם מים מטוהרים. כתוב על הפתק בדיוק. כתוב על הפתק, אדום מינרלים, צהוב, ברז, לבן, מתוארים. אנחנו יודעים כל בקבוק איזה מספר, כל פתק שתכניסו, אנחנו יודעים מי הכניס אותו ולמה. שימו לב
אנחנו עומדים לתת את האות. בבקשה, גיא. מה? תן להם את האות לשתות. And we give the signal, you open the bottle and drink the water. זה הזמן. 3, 4, שתו העדרים. שתו. בבקשה, לרוויה, קהל נכבד. לרוויה, אורלי. זה הזמן שלכם לחשוב, ככה לטעום, איזה מים יש לי. לא להגיד לנו כלום עכשיו. לא להעתיק גם אחד לא לרמוז, לא להעתיק, כן. האם יש לי בפה עכשיו מי ברז? שכשכו את לשונכם, גרגרו בגרונכם, לרלרו את פיכם עם המים. לא להגיד אחד לשני. יפה. אנחנו עוד מעט נאסוף את המעטפות מכם, נאסוף אותם עם הקלפי המשוטטת שלנו. נהיה פה. ממש כמו בחירות אמיתיות, אפילו, גיא, אפילו מן הצמח לא תהיה פה. מעולה. יפה. מצוין. אז בעוד אתם שותים, אנחנו נצא לפרסומות, ובמהלכן ועדת הקלפי שלנו תאבד את התוצאות. אני מקווה שלא נחכה הרבה לקולות החיילים. מקווים שתיתם הרבה מים, כי אצלנו בינתיים פה באולפן אספנו את המעטפות, ספרנו את הקולות. בדקנו, השווינו, קולות החיילים, קולות המים. היה פה הרבה מאוד עניינים בזמן שאתם הייתם בפרסומות והאזנתם לכל טוב הארץ. לפני הפרסומות, בוא נזכיר, הבנו שמי הברז לא מכילים פחות מינרלים, או בהכרח נקיים יותר, אבל אנחנו רצינו לבדוק את מבחן הטעם. האם אנשים יודעים לזהות מי ברז, מים מתוארים או מים מינרלים? אנחנו שיחקנו פה בשעשועון המטורף, ברז או לא ברז, אורלי, זה השעשועון. בינלאומי, בוא נזכיר, כולם מכירים אותו. water or not water, אני לא יודע איך מתרגמים את זה אפילו. יש לנו תוצאות האמת. תגדם פפם. בוא נזמין בבקשה את האחת והיחידה, את רותי עם תוצאות האמת. בבקשה, רותי. רגע, אם את כבר פה, חובי סטאר, יכול להיות שעוד פעם יחזירו ויזרקו. סופית, אוקיי, בסדר. גמרנו. אלה התוצאות, אני מתרגשת מדי, אני... כן, רועדות לי, ידיי רועדות. אוקיי, שימו לב. הוא כבר יודע, כי היה סקר של ערוץ אחד, היה מדגם. אוקיי, יש לנו כאן כמעט טיקו, כמו שאומרים. 50% מהנוכחים כאן חושבים שהם שתו מי ברז. אוקיי. וזוהי זכותם. ו50% הנותרים חושבים שתו מים מתוארים או מינרלים. זאת אומרת, 50% אנשים שיושבים כאן שתו מים מינרלים או מים, מה שנקרא תמי 4 וכל זה. כך הם הצביעו. האם יכולים להצביע אלה שחשבו ששתו מים מתוארים, תמי 4 או מים מינרלים? האם יכולים להצביע? הנה, רובם יושבים באגף הזה. אוקיי. אז בואו אני אגלה לכם, חכמולוגים שלי, כל המים בכל הבקבוקים היו מי ברז. איזה שמחה! איזה שעשועון מטורף! הציבור מטומטם, ולכן הציבור לא צמא. כן. הבדיקה מוכיחה שאנחנו לא כך מבדילים בין מים מינרליים למי ברז. תראו, מים מינרליים זה לא בהכרח יותר בריא, אוקיי? זה גם לא בהכרח לא. זה לא בהכרח אמרתי. כן, כן, בכל מקרה, אין בזה יותר מינרלים מאשר מי ברז, שזה גם חשוב לזכור. לגבי הטעם, אנחנו לא כל כך יודעים אם טעים יותר, טעים פחות. מה שאנחנו יכולים בעיקר לומר זה שבעיתות מיתון, דעו לכם שזה בסדר גם לשתות מים רגילים מהברז, שהרי מינרלים, כפי שאתה אמרת. אני ברשותך אשאר עם המינרלים שלי. אני מרשה לך, רק זה מי ברז, זה אפילו זה טעים. ירון, תודה רבה. תודה לכם, תודה. תודה גם לכם. תודה.